האגו. הסבל הוא מכך שהאגו לא מתאים למציאות. וזה בעצם אומר שאם תצליח להביא את עצמך למצב שיהיה לך אגו, ושהאגו שלך יתאים למציאות, אז תפס לשת ציפורים במכה אחת. גם לא רע לך, וגם עדיין יש לך אגו שגורם לך להרגיש טוב. ועכשיו אז השאלה היא, טוב, מה עושים? איך עושים כזה דבר? אז התשובה היא כן, תנסה לגרום לעצמך לרצות את המציאות תמיד. אבל איך בן אדם יכול לגרום לאגו שלו לרצות את המציאות תמיד? אז לשם כך צריך לנסות להבין למה בעצם הרצון של האדם הוא לא כמו המציאות. זאת אומרת, אם אנחנו נבין למה הרצון של האדם לא תואם את המציאות, על ידי זה אנחנו נוכל למצוא את הדרך לגרום לרצון של האדם לרצות את המציאות, ואז גם יהיה לאדם רצון כדי שהוא יוכל ליהנות, אבל גם הוא ירצה את המציאות ואז הוא תמיד ייהנה. כי אם האדם לא מבין למה הוא לא רוצה את המציאות, אז הוא חושב שהאגו שלו אשם בסבל שלו. אבל זה לא נכון, האגו שלך לא אשם בסבל שלך. מי שאשם בסבל שלך זה הטיפשות. ותכף נסביר גם למה הטיפשות. כי הטיפשות של האדם גורמת לו לא לרצות את המציאות, ואז אם הוא לא רוצה את המציאות, אז האגו שלו מתעלל בו. אבל לא האגו אחראי לזה, הטיפשות של האדם שגורמת לאדם לא לרצות את המציאות, היא בעצם אשמה בסיפור. ולמה? נסביר. ומדוע הרצון העצמי של האדם לא תואם את המציאות? משום שהאדם חושב ומבין בשכלו שהמציאות תהיה טובה יותר אם היא תהיה אחרת ממה שהיא. וכאשר האדם חושב בשכלו שהמציאות תהיה טובה יותר ממה שהיא, אם היא תהיה אחרת, הרי שהדבר הזה יוצר אצל האדם את תחושת הנפרדות במציאות, וממילא גם את תחושת הרע. מה זה רע? מי סובל? מי שסובל זה האנשים החכמים. החכמים לא באמת החכמים, החכמים אמיתיים לא סובלים, החכמים אמיתיים טוב להם. החכמים, אלה שחושבים שהם חכמים, הם אלה שהם סובלים. למה? כי למה בעצם בן אדם לא רוצה את המציאות? מה קורה? יש מציאות. מה זה מציאות? מציאות זה תמונה. בן אדם עכשיו זכה בלוטו. מה בעצם קרה? במוח שלו יש לו תמונה, הוא רואה תמונה מסוימת. בן אדם עכשיו הפסיד את כל הכסף שלו, מה קרה? במוח שלו רואה תמונה, זה לא יותר מאשר תמונה. עכשיו, יש תמונות שהאדם רוצה את התמונות האלה, ויש תמונות שהאדם לא רוצה את התמונות האלה. עכשיו, במה זה תלוי? האם האדם ירצה את התמונה שעכשיו הוא חווה אותה כן או לא? בשכל שלו. אם האדם חושב שהתמונה הזאת היא רעה, הדבר הזה יוצר אצלו רצון שמתנגד למציאות. זאת אומרת, הרצון של האדם, מה אחראי? מה אמרנו? מה שגורם לאדם לסבול זה לא הרצון שלו, זה ההתנגדות בין הרצון שלו לבין המציאות. ומה יוצר את ההתנגדות בין הרצון של האדם לבין המציאות? זה שהוא חושב בשכל שלו שהמציאות צריכה להיות אחרת או מה שהיא. זאת אומרת, האדם חושב בשכל שלו שהמציאות צריכה להיות אחרת, הוא חושב שהמציאות רעה, ואז במילא הוא חושב שהמציאות צריכה להיות אחרת, שהיא תהיה יותר טובה אם היא תהיה משהו אחר, ואז במילא זה גורם לו לרצות שהמציאות תהיה אחרת, ואז במילא הוא סובל. זאת אומרת שמה בעצם גרם לאדם לסבול? לא הרצון העצמי שלו, אלא המחשבה שלו שחושבת שהמציאות צריכה להיות אחרת, שהיא זו שיצרה את הרצון העצמי של האדם שרוצה לשנות את המציאות, ואז במילא האדם סובל. נמצא אם כן, כי לא הרצון העצמי של האדם יצר את הרע, אלא חוסר ההתאמה בין המציאות לבין הרצון העצמי של האדם היא זו שיצרה את הרע. נמצא אם כן, שאם יבין האדם את המציאות באמת, ויבין את הסיבה הטובה שבגלל הדברים קורים כפי מה שהם, הרי שעל ידי זה יגיע האדם למצב שבו גם יש לו רצון עצמי מצד אחד, אך גם מצד השני הרצון העצמי של האדם תואם את המציאות ולא שונה ממנה. דהיינו, מצב שבו האדם רוצה את המציאות כפי מה שהיא. וכאשר האדם מגיע למצב שבו הרצון העצמי שלו תואם את המציאות, ממילא אין לו שום בעיה עם הרצון העצמי שלו, מאחר שהרצון העצמי שלו תואם את המציאות. מה זאת אומרת? זאת אומרת, מי שבעצם רוצה להרגיש טוב צריך להבין את המציאות באמת, ולנסות להבין את הסיבה הטובה שבגללה הדברים קורים כפי מה שהם. מה זאת אומרת? הכוונה היא כזאת, בעולם שלנו קורים הרבה אירועים. נגיד בן אדם הפסיד את כל כספו, בן אדם נהיה חולה, בן אדם זרקו אותו, בן אדם קרה לו איזה אסון, קרה לזה דבר שהוא לא רוצה אותו. למה האדם סובל? כי הוא לא רוצה את הדבר. עכשיו, למה האדם לא רוצה את הדבר? כי הוא לא מבין מה הסיבה הטובה שבגלל הדבר הזה קרה. למה אני מדגיש הסיבה הטובה? כי יש הרבה אנשים שחושבים שהם יודעים מה הסיבה שזה קרה, אומרים למה זה קרה? כי ככה אלוהים רצה, נגיד, לדוגמה. עכשיו, אבל ככה אלוהים רצה, או נגיד החוכמולוגים האחרים שאומרים למה זה קרה? כי זה הקרי לגמרי. החוכמולוגים משני הצדדים. עכשיו, אבל שניהם סובלים. למה שניהם סובלים? כי למרות שהם חושבים שהם מבינים את הסיבה, אף על פי כן הם לא מבינים מה טוב בסיבה הזאת. זאת אומרת, מה טוב? בן אדם עכשיו שרע לו, הוא לא מבין מה טוב
בדבר הזה, זה לא עוזר לו שהוא מבין, עכשיו, זה לא עוזר לו שהוא מבין את הסיבה, כי יש פה שני תהליכים. דבר ראשון, למה בן אדם מרגיש רע? כי הוא לא מבין את הסיבה. זאת אומרת, יש משהו מסוים שהוא רוצה לשנות אותו. למה הוא רוצה לשנות אותו? כי הוא חושב שצריך להיות אחרת. למה הוא חושב שצריך להיות אחרת? כי הוא לא מבין מה הסיבה שזה ככה. זאת אומרת, אם הוא היה מבין מה הסיבה שעכשיו ברגע הזה מוכרח המציאות שהוא יהיה חולה, אם הוא עכשיו היה מבין מה הסיבה שברגע הזה מוכרח המציאות שיפטרו אותו, אם הוא מבין מה הסיבה שברגע הזה מוכרח המציאות שהוא יתגרש, מה הסיבה שמוכרח המציאות שיהיה לו הבעיה שיש לו, מה הסיבה? אם הוא היה מבין את זה, אז הוא לא היה מתנגד, הוא לא אומר אני רוצה לשנות, כי אם הוא מבין למה זה צריך להיות, אז הוא לא מתנגד לזה. עכשיו, זאת אומרת שלמה בעצם האדם סובל, כי הוא לא מבין מה הסיבה שזה קורה, אם הוא היה מבין, ולכן אדם שואל, אבל למה זה קורה לי? אבל למה זה קורה לי? מה הסיבה? למה דופקים אותי פה? אבל אם האדם היה מבין את הסיבה למה הדבר הזה קורה, אז במילא הוא אומר, אוי, אם אני מבין את הסיבה, אז אני רוצה את זה. אלא מה? ויש פה צריך להוסיף, כי אם האדם מבין את הסיבה ולא מסכים עם הסיבה, הוא אומר, כן, אני מבין את הסיבה למה זה קורה לי, אני מבין למה עכשיו קורה לי מה שקורה לי. אבל אני לא מרוצה מזה, עדיין. זה אומר שאתה עדיין לא מבין את הסיבה האמיתית, אתה עדיין לא מבין מה הסיבה הטובה שזה קורה. בן אדם צריך לנסות לחפש מה הסיבה האמיתית שזה קורה. אם לדוגמה פיתרו אותך כי נכשלת, זה לא באמת פיתרו אותך כי נכשלת, הרי באותה מידה יכולת להיכשל והיו מקדמים אותך אולי, כי הוא בטעות היה חושב שאתה הצלחת והוא מקדם אותך אולי בכלל. שום דבר בעולם הוא לא מחויב המציאות, שום דבר שקורה בעולם לא מוכרח שהוא יקרה ככה, תמיד גם יכול לקרות אחרת, ושום סיבה בעולם לא מחייבת את התוצאה להיות כפי מה שהיא. נכון שיש לנו סיבה ותוצאה, אבל התוצאה היא רק אפשרות של הסיבה, הרי באותה מידה יכולה להיות אותה סיבה ותוצאה הפוכה, בדיוק באותו מידה. ברמה העקרונית, כל סיבה יכולה להוביל לשתי תוצאות הפוכות, ברמת הפוטנציאל של המציאות בכל רגע מחדש. זאת אומרת, אני מחדד, גם אחרי שחוקקו חוקי הטבע וחוקי העולם וחוקי האנושות, עדיין מבחינת הפוטנציאל של המציאות, בכל רגע יכול להיות, כל סיבה יכולה להוביל לשתי תוצאות הפוכות בכלל. ובן אדם צריך לנסות להבין מה הסיבה האמיתית שכרגע המציאות היא ככה ולא אחרת. זאת אומרת, הסיבה שזה ברגע הקודם היה ככה, היא לא הסיבה האמיתית. היא לא הסיבה האמיתית, כי היא לא מחייבת את התוצאה להיות כזאת, כי הפוטנציאל של המציאות בכל רגע קיים, פוטנציאל אינסופי. אז למה המציאות דווקא ככה ולא אחרת? וברגע שבן אדם מנסה להבין את הסיבה, אז בעצם הוא מגיע אז בעצם הוא רוצה את מה שקורה לו, ואם הוא רוצה את מה שקורה לו, אז במילה גם יש לו רצון, אבל גם טוב לו. ועכשיו אני מחדד ואומר שבן אדם צריך לנסות להבין את הסיבה הטובה שבגללה הדברים קורים כפי מה שהם. מה זאת אומרת הסיבה הטובה? כי אם בן אדם לדוגמה חוקר, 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 ומגיע למסקנה שהסיבה שהדברים קורים זה כי יש איזה כוח עליון שרוצה שהדברים יקרו. אבל מה הסיבה הטובה שזה קורה? אבל למה זה קורה? למה אותו כוח בכלל רוצה לעשות לך את זה? עכשיו, התירוץ שטוב דרכו להטיב וכל הסיפור הזה, זה לא נכון. כי בפועל, איך אפשר לדעת שזה לא נכון? כי עובדה שזה לא עוזר לאף אחד. אם אדם עכשיו הורגים אותו, רוצחים אותו, מתעללים בו רגשית, נפשית, ואומרים לו, אתה יודע, יש מישהו טוב שהוא כל כך טוב, שהוא עושה לך טוב, עכשיו הוא מתעלל בך. בן אדם לא באמת שמח מכך שאומרים לו, תקשיב, יש איזה מישהו טוב שאתה לא מבין אותו, והוא מתעלל בך ותהנה מזה. זה לא מחזיק מים הדבר הזה, זה לא רציני הדבר הזה. אומרים לו, טוב, טוב, זה לטובה, לטובה. אבל למה לטובה? למה צריך להתעלל בי? מה, אי אפשר לעשות לי טוב עכשיו? למה צריך להתעלל בי אחר כך לתת לי טוב? אם הוא כל יכול ויכול לעשות הכל, שעשה לי עכשיו טוב, למה הוא צריך להתעלל בי קודם? וגם החוכמולוגים מהצד השני, אלה שאומרים שהכל זה אקראי. עדיין, אוקיי, אקראי, אקראי, אבל למה הדבר הזה קורה? נכון שזה אקראי, נניח שזה אקראי. אוקיי? אבל למה זה קורה דווקא ככה ולא אחרת? זאת אומרת, כן, אין סיבה. אוקיי, אבל אם אין סיבה, אז למה זה דווקא ככה ולא אחרת? עכשיו, גם מי שלא מבין עכשיו את מה ששאלתי, בסופו של דבר הוא יצטרך להבין את הסיבה הראשונה, כי הסבל של האדם יאמלל אותו כל כך, עד שהוא יהיה חייב להגיע לנקודה ראשונה להבנת המציאות בשלמות. אין דרך מילות מכך. בן אדם צריך לנסות להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של לפני הסיבה הראשונה. אין דרך מילות אחרת. בן אדם חייב להגיע למצב תודעתי שבו הוא יצליח לראות את כל התהליכים של המציאות בפרספקטיבה של לפני שהם התחילו, בפרספקטיבה של לפני הרצון של הבורא, של לפני הרצון של אלוהים. אדם צריך להבין איך נוצר הרצון של אלוהים, איך נוצר הסיבה הראשונה. נניח שאלוהים הוא המסובב, אוקיי, המסובב של כל הסיבות, אבל איך בכלל נוצר התהליך של
של האינטראקציה בין המסובב לבין הסיבה. מה בכלל יצר את הדבר הזה? מה בכלל יצר? מה בכלל הפך את המסובב למסובב? הרי לפני שאתה סיבה, הוא גם לא היה מסובב, לא היה הבדל בינו לבין המסובב לבין הסיבה. ואדם צריך לנסות להבין מה היה לפני כל התהליכים. אותו דבר נגיד לגבי המפץ. נגיד שהמפץ והכל נוצר מעצמו, אבל למה זה קרה האירוע הזה? למה הוא קרה דווקא בתאריך מסוים? למה הוא קרה דווקא בצורה הזאת? למה חוקי הפיזיקה הם דווקא בצורה כזאת וכזאת? אין דבר כזה אקראי. נניח שזה אקראי, אוקיי, למה זה אקראי ולא מתוכנן? הרי בעולם שלנו יש גם דברים אקראיים וגם דברים מתוכננים. עכשיו נניח שיצירת העולם היא אקראית, אוקיי, אז למה היא אקראית ולא מתוכננת? הרי השאלה קיימת. עכשיו זה שבן אדם אין לו תשובה, זה לא אומר שאין שאלה. השאלה עדיין קיימת. בן אדם צריך לנסות להבין למה התהליך הזה הוא אקראי ולא סיבתי. ואם הוא סיבתי, אז למה הוא סיבתי בצורה הזאת? ואם הוא אקראי, למה הוא אקראי בצורה הזאת? וכו' וכו'. ומי שיחקור את זה לעומק ויבין מה היה לפני כל מה שהיה ויצליח לראות את כל התהליכים של המציאות שלנו בפרספקטיבה של לפני, שזה נקרא בעצם יבין את הסיבה הטובה, אז בעצם הוא יבין את הסיבה הטובה. כי אז ורק אז הוא יהיה בהזדהות רגשית מוחלטת באופן מוחלט עם כל מה שקורה, ואז בעצם הוא גם יחווה את הסיבה כסיבה טובה. כי כל זמן שהסיבה לא מספיק חזקה היא לא מספיק טובה. והסיבה החזקה ביותר היא הסיבה שהייתה לפני כל הסיבות. ואני אחדד, אלוהים מוגדר כסיבת כל הסיבות, הוא הסיבה הראשונה. הסיבה הראשונה זה אלוהים, אבל השאלה היא זה לא מה הסיבה הראשונה, השאלה היא זה מה היה לפני הסיבה הראשונה. מה גרם לסיבה הראשונה להיות קיימת בכלל? כי אלוהים ברא את הסיבה, אלוהים ברא את הרצון. עכשיו אלוהים ברא את הסיבה לא סיבה, כי עוד לא היה סיבה. אלוהים יצר את הרצון העצמי של עצמו בלי לרצות ליצור את הרצון העצמי של עצמו, כי עוד לא היה לו רצון. ואז השאלה נשאלת היא, מאחר של אלוהים עוד לא היה רצון לרצות בכלל, מאחר שעוד לא היה לו רצון, ממילא איך הוא ברא את הרצון של עצמו? האם הוא ברא את הרצון של עצמו בלי רצון? האם הוא ברא את הרצון של עצמו עם רצון מסוג אחר? בן אדם צריך לנסות להסתכל על הדברים הפרספקטיבה של לפני הרצון הראשון, לפני הסיבה הראשונה. מה קרה שם? ורק אם אדם מבין את זה, רק אז הוא מבין את הסיבה.